מהסידורים. ועכשיו אני רוצה להודות ראשית כל לבוגי יעלון, שהיה אחד הרמטכ"לים ואחד משרי הביטחון הכי מוצלחים שהיו במדינה שלנו. אז אני מודה לו שהוא הסכים לבוא ולתת כאן הרצאה. ולפני ההרצאה יינתנו דברי פתיחה, שפרופסור יהודה דנון, שהיה קצין רפואה ראשי והקים את בית חולים שניידר לילדים, ועכשיו הוא הנשיא של אריאל, יישא דברי פתיחה. אז תודה רבה. ערב טוב. תודה לכולכם שבאתם להרצאת הפתיחה של הסדרה בקור המהפכה 2018. תודה למשה בוגי יעלון שמכבד אותנו היום, ותודה מיוחדת לפרופסור יעל קציר ופרופסור אברהם קציר, שכבר 25 שנה מקיימים את האירוע המיוחד הזה לזכרו של פרופסור קציר, שנרצח ב-72 על ידי מחבל של הצבא היפני האדום בנתב"ג. על משה בוגי יעלון אפשר לספר שעה שלמה, על כל התפקידים, כל תפקידי השדה שהוא עשה בצה"ל, אבל אני רוצה לציין מתוך השורה הזאת מספר פרטים. מתפקיד מ"פ, מג"ד, סמג"ד, מח"ט בחטיבת הצנחנים, מפקד פלס"ר 35, מפקד סיירת מטכ"ל. בכל התפקידים שלו בוגי למעשה מחק את הדיסטנס בין הפקודים והמפקדים, דבר שקורה לעתים די קרובות בצה"ל, קורה גם בחיינו. מעט ממדינות המערב קוראים לרמטכ"ל בוגי ולראש האופוזיציה בוז'י ולראש הממשלה ביבי, אבל במערכת הצבאית בכל אופן הדיסטנס נשמע, ובוגי בכל הדרגים דאג לחייל הפשוט, לחפ"ש, לתנאי המחיה שלו, לכביסה, למזון, לניווט, למסעות, והצטרף לכל דברים אלה. אמרתי לבוגי שלמען הגילוי הנאות אני פיתחתי את השיטה של אבחון שברי הליכה על החיילים שלו, שהוא הציד אותם 150 קילומטר או משהו כזה, חיילים של גדוד 50. אבל במערכת הזאת של שבירת הדיסטנס האופייני, המיוחד, כאשר בוגי פיקד על סיירת מטכ"ל, על היחידה, היחידה עשתה מבצעים לא רגילים וקיבלה 4 ציונים לשבח, שהם יכלו באותה מידה להיות על החזה של בוגי, אבל הוא דרש שהם יהיו ציון לשבח יחידתי ולא של אדם זה או אדם אחר. הציפיות שלנו, כאן בוגי, אתה מצטרף היום לגלריה של, ספרתי, היו 100 מרצים בקור המהפכה במשך 25 שנה. השמטתי את משפחת קציר, את יעל, את קצ'ול, שנתנו הרצאות, את הדוד, אפרים, שהיה מורי. לא ספרתי את הבת, אז אם אני טועה זה 99 או 100, אז אתה מרצה ה-100 שמצטרף לגלריה המכובדת הזאת. אין ציפייה לשמוע פה הרצאה מדעית עם גרפים ועם שקופיות, אבל בהחלט ירצו לשמוע גם מפרשיות השעה. בשולי הדברים אני מכיר חלק גדול מהקהל, יש פה הורים, אבות, אימהות, סבתות, סבים, אחים, אחיות, שגידלו ילדים לייצוא, והדבר הזה מאוד מאוד מטריד, ובמסגרת המנהיגות זה אחד הפרקים המכאיבים ביותר, מעבר לכל המכאובים האחרים. הנושא של קוגניציה במזרח התיכון
קשה מאוד להתייחס לקוגניציה בשכונה המטורפת הזאת שלנו. אבל אני משוכנע שתצליח לעשות את זה ולהאיר את עינינו. בוגי, בבקשה. ערב טוב, בני משפחת קציר, קהל נכבד. קודם כל, תודה אברהם על ההזמנה לדבר כאן גם בפורום המכובד וגם בסדרה של זכרו של פרופסור אהרון קציר, זכרו לברכה. ואני בחרתי לדבר על הטיות קוגניטיביות בחשיבה המערבית על אתגרי המזרח התיכון כדי להתחמק מבעיות השעה שלנו. בכל אופן, כשיהודה הזכיר את שברי ההליכה או שברי מאמץ כפי שקראנו לזה, אמרתי לו, עד שלא נתת לזה שם ונתת לזה כינוי, לא היו שברי מאמץ, פשוט הלכנו וסבלנו. אז קודם כל, מאז זה מאוד התפתח, וכבר לא הולכים 150 קילומטר, למדנו מזה, כי זה יותר מדי מבחינת עומס, ויש סרגל מאמצים, וזה חלק מההתפתחות שלנו, והתפתחות החשיבה שלנו, לא רק בתחום הזה, אלא בתחומים רבים. הייתי חניך בפומה בריטי ב-1986. ופעם ראשונה שיצאתי מהארץ בעצם, כבר הייתי סגן אלוף, אחרי תפקיד סגן מפקד חטיבה, עתיר קרבות, מלחמת ההתשה, מלחמת יום הכיפורים, מבצע ליטני, מבצעים אחרים בלבנון, אחרי שלג בלבנון, אחרי פציעה קרבית בלבנון, ואני מגלה שאנחנו חושבים בדרך אחת, ובפומה בריטי יש לא מעט קצינים ממדינות שונות, מצבאות שונים, ובחלק מהדברים הם חושבים אחרת. גם אצלם קוראים לזה הגנה, קוראים לזה התקפה, השמות הם אותו דבר, אבל התפיסה היא שונה. התפיסה השונה, והבנתי שכשאני בא להתמודד עם מה שהתמודדתי כקצין צבא, אני בא עם מטען שלם. עם ההיסטוריה של העם היהודי, עם חורבן, עם 2000 שנות גלות, עם שואה, עם מדינה קטנה שהמותניים הצרות שלה בשלב מסוים היו 14 קילומטר, ולכן החשיבה הצבאית שלי היא שונה מהחשיבה הצבאית שלהם. שלא לדבר על תרבות אחרת. גיליתי שכשאני נוסע בכביש, עם המכונית, עם ההגה, בצד הלא נכון, ומישהו מאותת לי, בארץ אני רגיל, זוז הצידה, תכף אני אדרוס אותך. ואצל הבריטים זה אומר שהוא נותן לך זכות קדימה. והסתבר מהר מאוד שהילדים שלנו בבית הספר הבריטי, בדרך שבה הם הצביעו בכיתה, גרמו לזה שהמורה תקרא לרעייתי, שתגיד להם שלא יצביעו ככה. מי שלא מבין, זו תנועה מגונה בריטית. זה כשנהג מרגיז אותך, אתה עושה את זה, או בכל מיני מצבים. ואז אתה מגלה בעצם שתפיסת העולם שלך, שמתגבשת בהרבה מאוד ממדים, נובעת מהיסטוריה, נובעת מאמונות, נובעת מסולם ערכים מסוים, שלא בהכרח הוא אותו סולם ערכים, נובעת מתרבות, מהתנהגות, ולכן כשהגעתי לתפקיד ראש אמן, לא התפלאתי שאחד הדברים שצריך להיזהר מהם, קראנו לו אז אפקט המראה. אתה מסתכל למשל מהצד שלנו לכיוון סוריה, וכאילו יש מראה ענקית שגורמת לך לנסות לשפוט אותם, להבין אותם, להעריך אותם, בעצם על פי הערכים שלך. וכדי להיות איש מודיעין מעולה, אתה חייב להעמיק, ללמוד, להבין את הצד השני מבחינת האמונות שלו, מבחינת סולם הערכים שלו,
מבחינת האינטרסים שלו, מבחינת הרבה מאוד דברים שאם אתה לא לומד אותם, אתה קודם כל תאריך אותו בצורה לא נכונה, אתה עלול לעשות טעויות, ואצלנו טעויות כאלה הן בלתי נסלחות, כמובן, כי מיד זה יכול להיות טעות בערכה, כן התראה, לא התראה, כוונה כזו, כוונה אחרת, וכדי להתגבר על זה, אתה באמת צריך להיות סקרן, להעמיק וללמוד, אבל גם להכיר במגבלה הזאת בכל נקודת זמן שבה אתה מנסה להבין את הצד השני. אחד הדברים הבולטים שהיום אני מדבר עליהם עם אנשים זרים, זה כשאני עומד על רמת הגולן, ועשיתי את זה כמה פעמים, בוודאי בתפקידי כשר ביטחון, וגם בימים הללו, אני ממש חש שאני נמצא בכלל על גבול בין ציוויליזציות. אפילו כשאתה מסתכל על הצבע, אז אצלנו הוא ירוק, אצלנו מדברים על איך עוד לפתח נחלות חקלאיות, איך עוד להשקיע, והכל ירוק. אתה מסתכל לצד השני, אתה רואה שחור ואפור, פטריות עשן, שומע יריות, ואתה מקבל דיווחים על דברים בלתי נתפסים. עוד מעט 700 אלף הרוגים בטרגדיה שעוברת סוריה. 700 אלף הרוגים. אנחנו מבכים בצדק. ביום הזיכרון 23 אלף חללים, ואצלם אלה מספרים שבימים מסוימים במלחמת האזרחים, היה מספר ההרוגים בחודש. ואתה מבין שיש פה הבדל תרבותי, קודם כל, בהתייחסות שלך לחיים, בתרבות שמקדשת חיים, ובתרבות שמזלזלת בחיי האדם, או אפילו מקדשת מוות במצבים מסוימים. ולכן הקושי הערכתי של מי שמסתכל בעיניים ערביות על המזרח התיכון, הוא בכלל להבין במה מדובר. וזה מביא אותי ללא מעט סוגיות שבעצם אנחנו מתמודדים איתם היום, חלקן נובעות מטעויות קוגניטיביות של מנהיגים במערב מלפני 100 שנה, וחלקן מהתקופה האחרונה ובין לבין. התופעה שאנחנו חווים כרגע במזרח התיכון, היו כאלה במערב שמיד הגדירו אותה אביב ערבי. למה? מכירים, אביב העמים. העמים משתחררים משלטונו העריצות, מורדים בדיקטטורים, אז אביב ערבי. כמובן שמי שאתה מסתכל על זה עכשיו, אחרי 7 שנים, מבין שזה בוודאי לא אביב, זה משהו אחר, וגם פה צריך להיזהר מלתת בזה סימנים או שמות על פי סולם הערכים שלנו. אבל בעצם כשמסתכלים על התופעה, מגלים שמה שמתבוטט בעיקר במזרח התיכון של היום, אלה מדינות הלאום המלאכותיות. האם יש זהות לאומית לובית? לא הייתה אף פעם. הנאמנות שלך היא לשבט, ההזדהות שלך היא עם השבט. ולכן כשזה החזיק מעמד עם דיקטטור, עריץ, זה איכשהו החזיק מעמד, ברגע שמישהו החליט להפיל אותו, אז כל המתחים והסכסוכים הבין שבטיים ממשיכים לגבות מחיר דמים עד עכשיו. אפילו אין זהות לאומית עיראקית. אתה קודם כל שיעי או סוני או קורדי או כל עדה אחרת. סורית אין מה לדבר. אתה או אלאווי או קורדי, וכבר תלוי איזה קורדי, כבר יש שתי מובלעות קורדיות, לא בדיוק עם אותם אינטרסים. ויש דרוזים שנאמנים למשטר בינתיים בעיקרם, וכשמדברים בסונים, אתה היום יכול להיות נאמן לדאש ולאידיאולוגיה שלו, או לאל-קאידה, עם כל הניואנסים, עם ההבדלים, או שאתה יכול להיות איש אחים מוסלמים, וזה משהו אחר, ואתה גם יכול להיות מוסלמי שהוא לא ג'יהאדיסט. וזה נכון גם בלבנון. בלבנון אתה יכול להגיד שאתה ערבי, ואתה יכול להגיד שאתה לבנוני, אבל מיד אתה או נוצרי או דרוזי או מוסלמי, ואם אתה מוסלמי אז אתה או סוני או שיעי, ואם אתה שיעי אז אולי אתה חיזבאללה נאמן לאיראן או אמל שלא נאמן. אין זהות לאומית מאחדת לבנונית, אבל איך זה קרה? זה קרה משום שמנהיגים במערב, כולל יהודים מפורסמים,
חשבו אחרי מלחמת העולם הראשונה ואחרי שהביסו את האימפריה העות'מאנית לחלק את המזרח התיכון למנדט בריטי, מנדט צרפתי, והם באו עם הרעיונות מאירופה. למה לא נתחיל להקים מדינות לאום? כי זה די מוצלח באירופה. מחצרות של של אבירים ופאודלים, הקמנו את גרמניה, הקמנו את איטליה, הצלחנו להקים. אז למה לא נעשה את זה במזרח התיכון? בראייה היסטורית, גם באירופה זה לא 100% הצלחה. יוגוסלביה היא מקרה שיותר דומה למזרח התיכון, כשזה מתפצל בין בוסנים, קרואטים וכו', הבדלים עדתיים, דתיים. וגם היום יש מתחים, הקטלונים רוצים עצמאות, הפלמים והאבלונים בבלגיה, ועוד ועוד. אבל כשבאים מנהיגים מהמערב, הם בעצם מסתכלים על המזרח התיכון בעיניים מערביות, ושופטים את המזרח התיכון ומעריכים אותו בעיניים מערביות, אומרים יאללה, בוא נעשה את זה. בחלק מהמקומות, יש סיפור ידוע על צ'רצ'יל, שיושב כשר המושבות בזמנו הבריטי, ומסרטט את המפה של המנדט הבריטי, ובאופן טבעי מיד רואים שהקווים לרוב הם ישרים, בהרבה מקומות רואים בקו הישר שני עיקולים כאלה, אומרים שזה שתי האצבעות שלו על הסרגל, מתעלם מגיאוגרפיה, מתעלם מטופוגרפיה, ואז פתאום זה מלאכותי. הדבר המעניין זה שעד היום שום מונרכיה במזרח התיכון לא נפלה, אבל בינתיים אנחנו מדברים על עיראק המפולגת, על סוריה במרחץ דמים, על תימן, על לוב, ומצרים, שהיא לא מדינה מלאכותית כמובן, הלכה למהפכה ומהפכת נגד, בהקשר מערבי אחר שתכף אדבר בו. ולכן, לאחת הדוגמאות, שאומנם לקח לה כ-90 שנה, קרוב ל-100, למעשה להבין שזאת הייתה טעות לבנות על השלכות שמתאימות, או תפיסה שמתאימה לאירופה, להביא את זה למזרח התיכון. כשאני מנסה לנתח את זה, אני נותן בזה שלושה סימנים. אחד, יש פה קודם כל בורות. בורות, חוסר היכרות של המזרח התיכון, של התרבות, של המנטליות, של הערכים, של האמונות. אמונות. אתה מתעלם מזה, אתה בא ומביא את מה שאתה חושב, מטיל את זה על סביבה חדשה. הדבר השני, יש בזה נטייה אחרי משאלות הלב, wishful thinking. אני רוצה שזה יהיה ככה, וזה טוב לי, זה משרת את האינטרסים שלי, וכן הלאה. אתה אומר, אני אעשה את זה כך, וזה יצליח. מעבר לזה, יש פה פטרוניזם. אני אבוא אליכם, אנשי המזרח התיכון, ואני אגיד לכם מה טוב לכם. אלה שלושה סימנים שאני לפחות מניסיוני ניסיתי להימנע מהם, עוד לפני הקריסה של התפיסה היא מתוך ההיכרות של המורכבות של המזרח התיכון, בוודאי היום. ואחרי כל זה, באים האמריקאים עם רעיון הדמוקרטיזציה במזרח התיכון. ממש טעות, אותה טעות. עכשיו, אנחנו מאוד רוצים שתהיה דמוקרטיה. לי ברור שבתרבות שאיננה מקדשת חיי אדם, איך אפשר לדבר על זכויות אדם, על זכויות נשים, על חופש ביטוי. ולכן כשאמריקאים באים עם זה, ואפילו נשענים על ספרו של נתן שרנסקי, זה Case for Democracy, נתן שרנסקי מתכחש, הוא אומר, אני מציע רעיון, אני מציע שיהיה תהליך חינוכי, שאולי חלק מהגורמים במזרח התיכון יאמצו חירות, חופש, זכויות אדם וכן הלאה. לא חשבתי שיקחו את זה ויהפכו את זה לדמוקרטיה או דמוקרטיזציה על ידי בחירות. הרי בחירות לא מביאו דמוקרטיזציה כשלעצמה. אבל מה, בפוליטיקה כמובן, איזה מנהיג יגיד, אני מתחיל להשקיע עכשיו במשהו שיקח דור, דורותיים. הוא רוצה דמוקרטיה עכשיו. אז זה בחירות. וראינו מה קרה בחמאס וניצחון הבחירות שלו. בזירה הפלסטינאית, ברור שאין דמוקרטיה בעזה, האופוזיציה נזרקה מהקומה ה-18, במקרה הטוב ירו לה ברגליים, במקרה הרע פגעו לה בראש, ועל הדמוקרטיה הזאת כבר יש משפט באנגלית שאומר one person, one vote, once, no second chance.
אבל ניסו. וזו טעות קוגניטיבית קודם כל. פרשן ידוע, כשהייתה מהפכה במצרים, פרשן אמריקאי, כותב טורים, ביקר בכיכר תחריר שבה בעצם התרכזה מהפכה או הפיכה נגד מובארק. והתחושה שם הייתה כל כך שמימית מבחינתו, שהוא תיאר את זה בכתבה. אני חש כאילו פילים מעופפים מעל כיכר תחריר. ואחר והוא ידידי, הרשיתי לעצמי לשלוח לו אימייל, ואמרתי לו, תשמע, לעתים חשתי בארצנו שכשיונת השלום עוברת, הצבא צריך לנקות אחריה. תאר לך מה צריך לעשות אחרי שהפילים עוברים שם. וכנראה לא טעיתי. אבל ברור שהוא הסתכל על זה בעיניים מערביות, מתוך אותה תחושה שהנה, הנה, הנה, הנה החירות והנה הדמוקרטיה שמגיעה למצרים, וזה בא מלמטה, מהעם, ומדיחים את מובארק. זו תפיסה שבאמת היא שטחית, היא לא מעמיקה, והיא חוטאת באותה טעות קוגניטיבית של בורות, של wishful thinking, נטייה אחר משאלות הלב, ופטרוניזם. פה בהחלט מצאתי את עצמי בלא מעט הזדמנויות קונקרטיות, כולל בתפקידי כשר ביטחון, אפילו באימות. כשקרה מה שקרה בסוריה, קודם כל לא קראנו לזה לא אביב ערבי וגם לא חורף אסלאמי. אני חושב שזו תופעה שכמובן היא משבר חריף. אני מסכים עם אלה שמגדירים את זה המשבר החמור ביותר או המשמעותי ביותר במזרח התיכון מאז המאה השביעית בימי מוחמד, ואני לא בטוח שאני מצליח להכיל את כל המשפט הזה מבחינת ההשלכות שלו. אבל כשעסקנו בשאלה גם עם ידידינו האמריקנים, מה לעשות? אז הבנו שהאמריקאים באים עם תפיסה פשטנית, אני אקרא לכך, צריך לפעול כדי לאחד את סוריה מחדש. והגיע למצב שבו מזכיר המדינה אז קרי הגדיר את המטרה הזאת עם כנס מינכן, כנס ביטחון בינלאומי, זה היה לפני 3 שנים, הוא אמר, המטרה האמריקאית היא לאחד את סוריה מחדש. למה? כי שוב, אנחנו מכירים את תפיסת המדינה, את תפיסת האחריות של משטר, ולכן זו המטרה האמריקנית. אני הייתי קצת חצוף באותו כנס ועליתי אחריו, ואמרתי, אדוני מזכיר המדינה, אני יודע לעשות חביתה מביצה, אינני יודע לעשות ביצה מחביתה, וזה שקשוקה. ואני אומר את זה, משום שעד היום אנחנו שומעים מדי פעם, יש הסכמות בין טראמפ לפוטין, והנה הפסקת אש, איזה הפסקת אש, נהרגים שם אנשים כל יום, כל יום, כולל בשעה שאנחנו עומדים כאן ומדברים, קודשים, מורדים, סונים, אזרחים, המלחמה שם לא נפסקה, וכנראה לא הולכת להיגמר בטווח הנראה לעין. ולכן החשיבה שבה אתה בא ואומר, אני רוצה לאחד את סוריה מחדש, חייבת להישען על איזה שהם עדנים ריאליים. ואחד הדברים שהתפתחו, דרך אגב, בדיונים האלה, זה להציע, אולי, לאפשר לסוריה להיות מחולקת, על בסיס דמוגרפי הומוגני, כי בין כל וכן כבר עשו תיאורים אתניים. אני אומר את זה שם אנשים נטבחו. העלאווים ניקו את עלאוויסטן, שהיא בעיקר לאורך החוף, לא תראו סונים, אלא מישהו שנשאר נאמן למשטר, וזה נכון לגבי הקורדים שנהנים מאוטונומיה כזו או אחרת בצפון, חלקם מותקפים כעת על ידי טורקיה, במובלעת צפון מערבית, וכמובן הדרוזים מגינים על עצמם בג'בל דרוז ובשכונות כאלה ואחרות, או כפרים כאלה ואחרים, והסונים עדיין מפוצלים. אז לחשוב על איזושהי חלוקה מחודשת שתביא אולי לאיזשהו איזון, לא לשלום מוחלט, אבל לאיזשהו אקוויליבריום, כמו שזה נקרא בלעז, שמאפשר איזושהי יציבות יחסית על בסיס שקווים מסורטטים של מובלעות על בסיס הומוגני דמוגרפי, זה
עדיין לא עלה כאפשרות מעשית, למרות שהחיים מובילים לזה. בעצם זה המצב שנוצר כעת עם קווי תפר, כן, שמקיזים בהם דם, כי המלחמה לא נגמרת. אבל כשאתה בא מרחוק ואתה לא נכנס אל הפרטים, ואתה לא בקיא בפרטים, ואתה לא מבין את העניין הזה הדתי, אתה חושב סורים, כולם סורים, אתה לא מבין את ההבדל הדתי והאינטרסים והערכים וכו', אתה בהחלט עלול לטעות. וסוג הדברים הזה מביא אותי להסתכלות על סוריה של היום, שאני חושב שנקטנו במדיניות חכמה. מצד אחד לא מתערבים במה שקורה בפנים, לא נוקטים צעד אפילו לא בכל רם, גם אם יש לנו דעה, אנחנו בעד אסד, נגד אסד וכו'. אבל מנגד, מגדירים מה האינטרסים שלנו, מה הקווים האדומים שלנו, ואם מישהו חוצה קו אדום, בין אם זה הפרת ריבונות, בין אם זה משלוחי נשק לגורמים שהם לא דורשים בטובתנו, אז אתה מפעיל את הכוח באופן מדוד, באופן אחראי, כדי להעביר שמי שחוצה את הקו האדום למעשה זוכה לנחת זרוענו. גם מצליח ליצור מערכת יחסים כזו או אחרת עם הכפרים שמעבר לגבול, שבעצם נשענים היום על סיוע הומניטרי שלנו, מזון, בגדים, נעליים, דלק, טיפול רפואי, מושפזים למעלה, כמה אלפים כבר מושפזו בתי חולים בצפון, ואחרי זה מחזירים אותם לביתם, ואתה מנהל את זה על בסיס אינטרסים, אתה גם אומר להם, תקבלו סיוע הומניטרי, אנחנו לא נותנים סיוע צבאי, אבל גם פה יש לנו תנאים, יש לנו אינטרסים, אל תאפשרו לג'יהאדיסטים להתקרב לגדר, ואל תיגעו בדרוזים, בצד שלכם ברמת הגולן, למרות שהם נאמנים למשטר ואתם עורדים, אצלנו זה נושא רגיש, הם אחינו, משולבים אצלנו, והנה זה עובד. בבסיס אינטרסים, שום פיגוע עליה בגזרתם, וכל מה שניסו לעשות אחרים, הנבוט עבד, קבענו גבולות. אבל תסתכלו על הבלגן בסוריה. אנחנו רגילים להסתכל על כל זירה ולחפש את הטובים והרעים. מי הם הטובים? מי הם הרעים? זה פשטני. אפילו יש שם שינוי בריתות אד הוק. תסתכלו כרגע על התמונה הנוכחית, לא כל ההיסטוריה של הסכסוך הזה או המלחמה הזאת בשבע השנים. כרגע יש שם מלחמה של המשטר, שלמעשה בלי סיוע רוסי, איראני וחיזבאללה כבר מזמן היה קורס, והוא ממשיך להילחם. קוטש כעת אזרחים בשכונות ממזרח דמשק, מה שנקרא אל רוטה. עכשיו, נהרגים שם נשים, ילדים, גברים, נהרגים. זה המשטר. אחר כך יש לנו קורדים. קורדים במובלה הצפון מזרחית, שהאמריקאים מגינים עליהם. 2,000 חיילים אמריקנים שם. יש מובלה הצפון מערבית, קורדים שהטורקים תוקפים אותם. מפעילים אפילו מיליציות סוניות כדי לתקוף אותם. ובשאר המקומות, מאבקים נגד שרידי דאעש, מאבקים בין מיליציות למשטר, כמו מולנו ברמת הגולן. כל אחד נלחם על חייו. ואתה מחפש פה איזשהו סדר, מי הטובים ומה מי הרעים? טורקיה, שהיא חברה בנאטו, תקופה מסוימת, סייעה לדאעש, על ידי זה שהיא קנתה נפט מדאעש. בעצם אפשרה לה להתקיים כלכלית. למה היא קנתה נפט מדאעש? כי היא חשבה שדאעש יהרגו את הקורדים. זה אינטרס מספר אחת שלהם. האמריקאים לעומת זאת התחילו לחמש את הקורדים, שהם היו הלוחמים הכי טובים נגד דאעש. והרוסים באו לעזור למשטר ומצאו את עצמם תומכים בציר שיעי שכולל את בשאר אל אסד, כוחות איראנים, עיראקים, חיזבאללה. איזה בלגן. ולכן אתה מחפש טובים ורעים? אז לא בכל דבר האמריקאים רואים בעין, עין בעין את האינטרס שלנו, למשל כשאתה מסתכל על זה מזווית ראייה ישראלית. לא בכל דבר הרוסים רואים את האינטרסים שלנו עין בעין, בעצם העובדה שהם תומכים בציר השיעי, כבר לא רואים עין בעין, אבל מנגד לא מפריעים לנו. לא מפריעים לנו, לא באים בטענות, לא כשנתקפים משלוחי נשק, כולל תוצרת רוסית, מגיעים דרך נמל טרטוס, נמל ימי, תוצרת רוסית, אוניות רוסיות פורקות את זה, זה נוסע,
אם זה מסתובב ללבנון, מישהו תוקף את זה. הרוסים לא באים בטענה, למרות שזה יצא, זה משלוח רוסי. באופן ציני אני אומר, הם אפילו שמחים כי יהיה משלוח חדש במקום המשלוח שהושמד. אינטרסים. והם לא מפריעים לנו ואנחנו לא מפריעים להם, וזה לא שאלה של טובים ורעים, זה שאלה של אינטרסים. אבל באופן טבעי, אנחנו תמיד מחפשים את הטובים והרעים כמו בסרט במערב הפרוע. ומסתבר שזה יותר מורכב. והמורכבות הזאת, גם אנחנו מוצאים את עצמנו, באופן לא מפתיע, באותה סירה עם המשטרים הערביים הסונים. פעם הם היו הרעים, פעם תקפו אותנו. לא עם כולם יש הסכמי שלום, עם מצרים, עם ירדן, יש לנו הסכמים. אבל מה עם מדינות המפרץ? היום ערב הסעודית מובילה את המחנה הזה. אתה מגלה שאם אתה מעמיק, כן, ולא בור, אלא מפליג בידע, ולא מתבלבל באשר להטיות הקוגניטיביות, וגם לא מתנהג בפטרוניזם, לקבוע להם מה יהיה, מה טוב להם, ינהיג אותם וכו' וכו', אתה יכול למצוא את עצמך במציאות של אינטרסים משותפים עד הוק, אפילו לתקופה ארוכה. כשאני פוגש אנשים זרים, גם בארץ, גם בחו"ל, ומדבר על המזרח התיכון, ואני שומע אותם אומרים, הסכסוך הערבי-ישראלי. והם, סליחה, אתם לא מותקנים. אין היום סכסוך ישראלי-ערבי לפי שעה. זה עלול להשתנות. זה קשור ותלוי אינטרסים. כי בעצם אנחנו והמשטרים הערביים הסונים, קודם כל חולקים אויבים משותפים. להם איראן זה האויב מספר אחת, כי זה השויה מול הסונה. והם מזהים את מה שאנחנו מזהים. את הניסיונות האיראנים להתפשטות, לדומיננטיות, להגמוניה באזור, די בהצלחה כתוצאה מחולשה אמריקאית, שאולי תתוקן עכשיו, אבל בעצם זה אפשר לאיראנים דומיננטיות בעיראק, עם ממשלה שיעית, לא בדיוק שליטה, אבל דומיננטיות. כשהקורדים חצו את הקו והכריזו על עצמאות, הקורדים העיראקים, לא כל כך מזמן, אחרי משאל העם, הרפרנדום, מי שתקף אותם זה מיליציות שיעות עיראקיות בהובלת מפקדים איראנים של משמרות המהפכה. אז איראן שם. היא כמובן גם בלבנון, תקופה ארוכה. אנחנו מדברים על מדינות עם אחריות וכו'. ממשלת לבנון לא רלוונטית לקבלת החלטה על יציאה למלחמה נגדנו. מי שיקבל החלטה כזאת זה חמינאי, מנהיג איראן. לא רגיל. לא בדיוק מה שאנחנו רגילים. וזה נכון לגבי הדומיננטיות, אפילו ההגמוניה האיראנית בתימן, החות'ים. החות'ים זה משהו דמוי חיזבאללה באיראן, שהשתלט בסיוע איראני באותו אופן שעושים חיזבאללה בלבנון. יצאו המהפכה, החימוש וכו', והם שולטים היום בסנה. יותר מזה, תוקפים את הסעודים. עד עכשיו למעלה מ-90 סקאדים נורו מתימן, מהחלק שהחות'ים שולטים בו, אפילו על ריאד הבירה ועוד מטרות. וכמובן, כל הפעילות האיראנית לחתרנות מדינית בבחריין ובמקומות אחרים, בטרור, אנחנו והערבים הסונים, באותה סירה, באותו צד. וזה ערב הסעודית ואיחוד האמירויות ובחריין וכווית ומדינות צפון אפריקה, וכמובן גם אלה שאיתנו בהסכמים, מצרים וירדן. עוד אויב משותף הוא הג'יהאדיסטים, למרות שחלקם בתקופה מסוימת, אולי עוד יחזרו לזה, אני לא יודע, הפעילו אותם כפרוקסיס, כשליחים נגד השיעים במקומות שונים, לימים ב-9/11, בפיגועי 11 בספטמבר 2001, היו שהאשימו את הסעודים באחריות לפיגועים, כי היו אנשים שם שהמחבלים הגיעו בעיקר מערב הסעודית, לא אכנס לזה כרגע. היום נלחמים בהם בקואליציות, זאת אומרת, יש אינטרסים אד-הוק, ובמקרה הזה איתנו, באותה סירה, למרות ש... הג'יהאדיסטים לא בראש מעיינינו, לא מאיימים עלינו כמו שמאיימים על אחרים, אבל ראו את הסיסי במצרים, נלחם בדאעש, מחוז סיני, אויב משותף. והשלישי הוא אחים מוסלמים. פה זה מעניין משום שמי שמוביל את האחים מוסלמים במזרח התיכון הוא גם חבר בנאטו. קוראים לו ארדואן. אז הוא בצד של הטובים או בצד של הרעים. כשמדובר על מצרים, הוא בעד אחים המוסלמים שהסיסי הוציא אותם מחוץ לחוק. כשמדובר על הזירה הפלסטינאית, הוא בעד החמאס.
לא בעד הפתח. וזה נכון גם בהתנהלות שלו בסוריה, בזה שהוא אפשר לג'יהאדיסטים למשל להגיע מכל העולם ולעבור למילי התעופה באיסטנבול ואנקרה, בדרך להצטרפות לדאעש ובדרך חזרה, ואמריקאים לא כל כך אוהבים את זה שטורקיה תוקפת היום את הכורדים, אבל לא מפעילה מנופים, בכל אופן מורכב. מבחינת הערבים, הם רואים פה תפיסה שרוצה אימפריה נאו-אוטומנית על בסיס אידיאולוגיה של אחים מוסלמים. אנחנו שוב באותה סירה עם הערבים. לכן כדי להגיע להבנה שרגע, רגע, רגע, בואו נעזוב רגע את מה שחשבנו. בואו נעזוב רגע את מה שהתרגלנו. בואו נבחן כל פעם מחדש את האינטרסים, כי זה משתנה, כמו הרבה דברים שמשתנים בעולם המודרני. אז הנה אתה מוצא אותך באותה סירה. אם אינך פנוי ואינך פתוח לחשיבה מחודשת, אתה הופך להיות לא רלוונטי ואפילו עלול למצוא את עצמך פועל בניגוד לאינטרסים שלך. ואחד הדברים הבולטים בכלל במאה ה-21, לא רק בנושא הגיאו-אסטרטגי, ודאי בטכנולוגי, בתחומים אחרים, הוא שהדבר הקבוע בחיינו הוא השינוי. לא שואלים פעם אחת בשנה מה נשתנה בליל הסדר, אלא מי שאיננו שואל את עצמו מה נשתנה, לעתים הרבה יותר תכופות, כי האזור השתנה, המציאות משתנה, האינטרסים משתנים, האיומים משתנים, ההזדמנויות משתנות, הטכנולוגיה משתנה. ונכון דרך אגב גם בעסקים, בכלכלה, במדע, בכל תחום, מוצא את עצמו לא רלוונטי. תקוע עם איזו חשיבה מסוימת, עם תפיסה, עם קונספציה שמתה אותו קוגניטיבית, לנתח לא נכון, ואם הדיאגנוזה לא נכונה, איך הפרוגנוזה תהיה נכונה. ולכן בהחלט המציאות הזאת היא מציאות מאתגרת, במיוחד שנוח מאוד להישען על המוכר ועל הקיים. אני מכיר את זה מהעשייה הצבאית. אני התגייסתי למלחמת ההתשה, ועוד נלחמתי את מלחמת יום הכיפורים. התרגולות והטכניקות הקרביות של אז לא רלוונטיות. האיום השתנה. אין איום של צבאות קונבנציונליים שהולכים להסתער על מדינתנו. צריך להתמודד עם איום של טרור, לפתח כלים, טכניקות קרביות, תרגולות. צריך להתמודד עם איום של רקטות וטילים. אותו הדבר, מענה, הגנתי, התקפי. אתה לא שם לב, ואכן קשה. אתה למדת, התחנכת, התאמנת וכו'. לא שמת לב, בעצם העובדה שהמוכר הוא נוח, אני קורא לזה כוחות הגרביטציה של המוכר והישן, מושכים אותך למטה ומקשים עליך מלהתעלות למעלה ולהבין שצריך להיערך למשהו אחר ולחפש גם את הסיכונים העולים אבל גם את ההזדמנויות. כשמדובר על טעויות קוגניטיביות, אי אפשר שלא לדבר על הסכסוך הישראלי-פלסטיני. ואחד הדברים שאני מתמודד איתם גם היום, כמי שמתיימר עוד לחזור לפוליטיקה, זה להסביר לאנשים מורכבות שבה קודם כל לא לכל בעיה יש פתרון. לפוליטיקאי להגיד את זה, זה כמובן לא טוב פוליטית, כדאי שימציא משהו, כדי, כן, כאילו להפיח תקווה. ואני מנתח את מה קרה לנו בנושא הזה, אז קודם כל קראתי לתופעות האלה, כתבתי ספר ב-2008, הקדשתי לזה פרק, קראתי לזה פתרוניזם ועכשוויזם. באופן טבעי, באופן חיובי, אנחנו מחפשים פתרון לכל בעיה. אמנם לא הצלחנו בכל, אבל אנחנו חותרים לפתרון, זה נכון. במדע, ברפואה, אפילו במתמטיקה עוד לא פתרנו את כל הבעיות, אבל מתמודדים. וזה טבעי. ולכן כשזה מגיע לנושא הישראלי-פלסטיני, התפיסה של שטחים תמורת שלום, שאישית תמכתי בה, כי אני מקדש חיי אדם יותר מהאדמה, קנתה לה אחיזה מאז מלחמת ששת הימים, ולמעשה עד שניסינו אותה מול הפלסטינאים, ואני עברתי את החוויות שעברתי איתם,
והבנתי שבעצם יש פה בעיה אחרת, בניתוח מקור הבעיה או שורש הבעיה. ואנחנו אימצנו לעצמנו תפיסה שלכאורה אמורה לעבוד מול הפלסטינאים, כי עבדה מול המצרים. אמרנו שטחים תמורת שלום, החזרנו לסיני, קיבלנו שלום. אמרנו, בואו נעשה את זה מול הפלסטינאים. כשלי הסתבר באופן אישי, וזה כשאני ראש אמ"ן אצל רבין זכרו לברכה, שבעצם יש פה את החור הגדול, או החורים שדיבר עליהם ברק רמטכ"ל, על אוסלו, הוא קרא לזה גבינה שוויצרית, עם יותר חורים מגבינה, החור הגדול ביותר הוא בעצם שבאוסלו, לפני אוסלו ואחרי אוסלו, לא קמה הנהגה בצד שלהם שמוכנה לחלק איתנו את הארץ באופן שנחיה אחד ליד השני, מדינה של העם היהודי, מדינה של הפלסטינים, לא קם. סיפרנו לעצמנו שכאילו באוסלו זה קרה, זה לא קרה. וכשהתחלנו להאמין שזה העניין, התעלרנו בעצם ששטחים תמורת שלום הפך מהר מאוד לשטחים תמורת טרור, שיצא בעיקר מהשטח שהוא עבר לאחריותם, שטחי A, שהפכו להיות למדגרות טרור, ומשגרות טרור מתאבדים, ספגנו למעלה מ-1,000 הרוגים, והמשכנו לנסות בכל אופן להגיע לאיזשהו פתרון. זה טבעי. אתה רוצה פתרון, ונדמה לך שאתה גם יודע אותו, אז כמובן שאתה גם רוצה אותו עכשיו. קראתי לזה פתרוניזם ועכשוויזם. ובגדול אני יכול להגיד לכם, אני אומר את זה בצער, שעד היום לא נוכחתי שבצד השני יש נכונות לחלק איתנו את הארץ, ועל הרקע הזה התפתח אצלנו הוויכוח, ימין, שמאל, אלה שתומכים, אלה שמתנגדים. העמדה שלי יותר מורכבת, כי גם היום אני מקדש חיי אדם יותר מהאדמה, אבל בכל אופן מצאתי את עצמי, כשאני מגלה את זה כראש אמ"ן, במצב די לעומתי, משום שהקו הפוליטי היה שונה ואתה פתאום משמיע קולות אחרים, גם אם אתה מבסס אותם. אבל זה טבעי, מי לא רוצה שלום? אני רוצה שלום, אני מת שיהיה שלום. וכשאתה מאמין שאם תוותר על זה ותוותר על זה ותגיע לשלום, קל לפתות אותך ואתה רוצה אותו גם עכשיו. קראתי לזה פתרוניזם ועכשוויזם, משום שגיליתי שהכוח של הרצון שלנו, הכמיהה שלנו לשלום, שהוא כמיהה חיובית, והאמונה שלנו שלכל בעיה יש פתרון, גורמת לנו להאמין שגם אפשר להביא את זה עכשיו. ואני טוען שזה לא תופס בעניין הפלסטיני, נכון לעכשיו, יכול להיות שצריך לחכות עוד הרבה זמן, יכול להיות שבכל אופן צריך לבנות את קיר הברזל המדובר, שז'בוטינסקי דיבר עליו, הפייניקים דיברו עליו, פחות חשוב כרגע, אבל כרגע אני בצער אומר, אין סיכוי להסדר קבע. ניסינו, הרי כל הצעות החלוקה נענו שהצד היהודי דיבר עליהם, קיבל אותם בחיוב, או אפילו הציע אותם כצד ישראלי בקמפ דיוויד של ברק, נענו בשלילה פלסטינית או ערבית לפני כן, כפי שזה נקרא אז, ובתגובה אלימה. אחד האירועים היותר מעניינים שאני חווה, ודווקא כשברק מודיע ב-99, אחרי שהוא מנצח בחירות בקיץ 99, שהוא מתכוון לנסות להגיע להסדר גם עם הסורים וגם עם הפלסטינאים, תוך 15 חודש. היה לזה היגיון, 15 חודש. עם הסורים זה היה קשור לכן או לא נסוגים מלבנון, בסוף הוא ביצע את הנסיגה במאי, לפני ספטמבר. 2000, אבל הוא דיבר על 15 חודש לנסות להגיע להסדרים פלסטינאים. אני ביולי 99 חודש אחרי שהוא מצהיר את זה, כאלוף פיקוד המרכז, כותב בפעם הראשונה בפיקוד, צריך להתכונן לאפשרות שתהיה מלחמה בספטמבר 2000. ואינני נביא ואינני מגיד עתידות, רק פה אני גאה בזה שהעמקתי בעניין, והבנתי שמבחינת ערפאת, אם ישראל, עוד בתמיכה אמריקאית, תעמיד אותו בצומת שבו יצטרך להכריע, אפילו על מדינה בקווי 67 עם חלוקת ירושלים, הוא יפתח במלחמה כדי להתחמק מזה, משום שמבחינתו קווי 67 הם לא סוף סכסוך וקץ התביעות. ככל שעובר הזמן, כמובן מתכוננים לזה, זה לובש צורה, מבינים לאן זה הולך, ואחד ה...
האירועים הקשים מבחינתי זה כשזה פורץ בספטמבר 2000, ואני מבין שזו מתקפה יזומה פלסטינית, מתחיל ויכוח פוליטי אצלנו, זה יזום, או שהוא מסכן שאיבד שליטה, צריך עכשיו לעזור לו, לתמוך בו, להשתלט בזה. ההיסטוריה כבר יכולה לשפוט את זה, אני חושב, ונמצאים בפער קוגניטיבי עצום, בין איך אני אז רואה את זה כבר כסגן רמטכ"ל, בתחילת מה שנקרא אינתיפאדת אל-אקצא, ואיך הדרג הפוליטי רואה את זה. השבוע הראשון לפרוץ האירועים, אחרי ראש השנה, זה פורץ בערב ראש השנה 2000, השבוע הראשון אני מגיע לדווח על זה בוועדת חוץ וביטחון, ואני מבין באיזה פער אני נמצא מול אלה שמקשיבים לי. אחד מהם שואל אותי, האם סי האינתיפאדה, אל-אקצא, האם סי האלימות, סי האירוע, סי הסלמה, מאחרינו? ואני מבין שזה הולך להיות ארוך, יכול לקחת גם שנים, ופה נדמה שזה עניין של מה בכך, איזה אירוע שתכף משתלטים עליו. אני גאה בניתוח של האירוע ובתחזית שלו, משום שזו בדיוק הדוגמה שכשאתה מעמיק ואתה מבין את תפיסת העולם של ערפאת ולמה הוא מתכוון, ואתה גם מבין את הרטוריקה, ואתה מבין את הסימנים שהולכים ומצטברים בצורה כזו או אחרת, ולמרות שאתה מת שיהיה שלום, אתה לא נותן להטייה הקוגניטיבית הזאת לבלבל אותך, ואתה נערך במקרה הזה למלחמה שגם פורצת בספטמבר 2000. למה אנחנו בעניין הזה טועים? כי קודם כל אנחנו באמת רוצים שלום. זה ערך. בקש שלום ורדפהו. מצד שני, בוודאי אתה רוצה משהו שהוא יגמור כבר את שפיכות הדמים, על הנצח נאכל חרב, עד מתי וכו' וכו'. אבל מה לעשות שהמציאות היא אחרת? יותר גרוע מאשר להתמודד עם זה, זה לרמות את עצמך. להיות באיזושהי סיטואציה של הונאה עצמית, ב-wishful thinking. פה מצאתי את עצמי, לא רק בצומת הזאת, מתמודד עם כאלה שלצערי לא העמיקו, הלכו אחרי נטיות הלב, וגם התייחסו לפלסטינאים כאל מסכנים, לא אחראים, צריך לעזור להם, צריך לתמוך בהם, בעוד שלא ברור שערפאת הלך באופן מודע למהלך יזום, שרצה להשיג בו את מה שהוא ישיג, בלי להתחייב לשום דבר, כי מבחינתו לא רצה סוף סכסוך וקץ צביעות, אפילו לא על בסיס קווי 67. למה אני קורא לזה פתרוניזם ועכשוויזם? כי באמת אנחנו מחפשים פתרון, וזה טבעי, אבל נהיינו גם עכשוויסטים. כפילוסופיה בגרוש לצורך העניין, כאדם מודרני, כיצורי אנוש מודרניים, אנחנו לעתים אומרים לעצמנו, הרי איזה עוצמה יש לנו, הגענו לירח, איזה הישגים במדע וטכנולוגיה. אז איך אנחנו לא פותרים את הסכסוך הישראלי-פלסטיני דחילק? וכשתאמין שזה כך, ואתה מאמין שאתה חושב שאתה יודע מה הפתרון, למרות שמסתבר עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם שזה לא עובד, בשלב מסוים כשאורח זר בא אלינו והציע לפתור את הסכסוך תוך 9 חודשים, אמרתי לו, אתה הולך להיכשל, ואתה מזכיר לי אחד שהולך לאותו סרט בפעם השלישית ומצפה לסוף אחר. ואכן זה מה שקרה, לא נהיה סוף טוב לסרט הזה. בכל אופן, נהיינו עכשוויסטים, כי התרגלנו לספק את עצמנו בסיפוקים מיידים. אנחנו רעבים, ברחוב יש לך ממקדונלד ושווארמה ופלאפל, אתה מספק את עצמך מהר. בבית מוציא את מה שאתה מוציא, האוכל, האמנה, המוכנה, מהמקפיא, מכניס למיקרוגל, 10 דקות ואתה שמח. פעם יצורי אנוש היו יותר סבלניים, כדי לאכול היו צריכים ללכת לצוד, ולעיתים חזרו רעבים. להדליק אש זה בכלל היה סיפור. אנחנו נהיינו אנשי אינסטנט. רוצים אוכל עכשיו, רוצים שלום עכשיו, רוצים דמוקרטיזציה במזרח התיכון עכשיו, רוצים גם משיח עכשיו. אני משתדל להימנע מפתרוניזם ועכשוויזם, ואני חושב שזה אחת הטעויות הקוגניטיביות החמורות ביותר שאנחנו ואנשים במערב טועים, דווקא כתוצאה מתחושת העוצמה וההישג שהגענו אליה, כיצורי אנוש בעולם המודרני. בכלל לגבי העניין, קשה להגיד לאנשים, שמע, בוא נחפש דרך, אין פתרון, בוא נחפש דרך.
דרך שבאה נחזק את האינטרסים שלנו. מה, ארצות הברית פטרת מיד את עניין האסלאם הרדיקלי במזרח התיכון? זה מאבק שיכול להימשך עשרות שנים. אבל אנחנו, כן, אז בואו נחפש דרך של איך צעד אחר צעד מחזקים אינטרסים, לא רק ביטחוניים, אחרים, כלכליים וכן הלאה וכן הלאה. לדבר על דרך, כמובן יותר קשה מאשר לדבר על פתרון, ולכן גם קל לפוליטיקאים לעשות מניפולציות על ההטיות הקוגניטיביות האלה, ולשווק איזה רעיון כזה או אחר, שינויים אחריו, עד שמסתבר שזה עגל זהב שהתנפץ, אז כבר נגמרה תקופת הכהונה שלו, ויבוא פוליטיקאי חדש, ויציע איזשהו עגל זהב חדש. בעניין תפיסת השלום, דבר שהוא בהחלט משמעותי, ואנחנו לא תמיד שמים אליו לב. תפיסת השלום שלנו זה אין מלחמה, זה לחיות תחת, איש תחת גפנו ותחת תאנתו, זה פריחה כלכלית, זה חיים טובים בשפע וכו'. כשהמוסלמים מדברים על שלום זה מושג אחר, מחלקים את העולם לדר אל חרב ודר אל סלאם, וזה אומר שיש עולם שבו הם חיים ובו הם לא נלחמים נגד האחרים, עולם המוסלמים, תלוי גם איזה זרם, בין זרמים הם נלחמים אחד בשני, כמו שאנחנו רואים, כל אחד רוצה להשליט את האסלאם שלו, ואלה שלא הולכים בדרכם זה דר אל חרב, זה בית המלחמה. ואחד הדברים שגיליתי, הגיעה הנה קבוצה שבאה לעזור לנו לעשות שלום עם פלסטינאים, בתקופה שהשתחררתי מצה"ל ולפני שנכנסתי לפוליטיקה, ועשיתי כמה מאמצים כאלה. גם היום אני נפגש עם ערבים כמובן, לחפש אינטרסים משותפים, והקבוצה הזאת התמחתה בניהול סכסוכים ופתרונם, לא במקרה באו מבריטניה, טיפלו בסכסוך שם בצפון אירלנד, ובאו להנחיל לנו את תורתם. ונכנסו לאחד המפגשים הללו, וזאת שעמדה בראש הקבוצה, אומרת לי, מה, הערבים רוצים שלום? תראה איך הם מדברים. הם מדברים על אל סלאם, אל עדל ואל שמל. השלום הצודק והמלא. אני אומר לה, כשאני שומע את זה מהערבים, אני חש מאוים. כי כשהם אומרים השלום הצודק והמלא, זה אומר שזה שלום בלעדיי. כי ישראל נתפסת אצלם כשיא אי הצדק, זו שהביאה להם את הנקבה. ולכן שוב, אם אתה לא מבין את השפה, ואתה לא מבין את עומק השפה, ואתה לא מכיר את הרקע ההיסטורי, אתה יכול לשמוע דבר שאתה רוצה לשמוע, גם כי אתה בור וגם כי אתה מישול סינקינג וכו'. ולכן יש פה אתגר עצום, במיוחד לנו, כמי שחי כמדינה דמוקרטית יחידה במזרח התיכון, עם תפיסה מערבית, עם ערכים מסוימים שמקדשים חיים. ולכן אם מדובר על דרך ותהליך, זה ודאי לא פתרון עכשיו. ואם נכון לעשות משהו בהקשר הזה, כדי להביא להתקרבות רעיונית, או לבסס איזושהי מערכת יחסים כזו או אחרת, אז קודם כל רעיונית זה דרך ארוכה מאוד. אני בעד להציע רעיונות. אני השתתפתי בפרויקט של נתן שרנסקי בזמנו, שלהפיץ את עקרונות הדמוקרטיה דרך מערכת חינוך. זה אומץ בכמה בתי ספר נוצריים באזור, לצערי לא בתי ספר מוסלמים, אבל לא עבדה תקוותנו, בלי אשליות, גם בלי פטרוניזם. ירצו, יאמצו, לא ירצו, לא יאמצו, אבל ננסה. ובינתיים, לבסס תהליך ודרך שהם מבוססי אינטרסים. וכאמור, זה לא כל דבר win-lose, משחק סום אפס. יש הרבה מאוד אינטרסים משותפים שמביאים למשל בנושא הפלסטיני אפילו היום איזושהי הסדרה. היא לא יציבות של שלום, זה לא להניח את החרב או להחזיר אותה לנדנה, אבל זה מאפשר איזושהי תקופה ארוכה של חיים בביטחון יחסי, תוך ניצול הזמן מבחינתנו, כמובן לפתח, להשקיע, לבנות וכו' וכו'. זה כמובן, זו דרך הציונות, דרך ש...
מתמודדים איתה מול האיומים במזרח התיכון משחר הציונות ועד עצם היום הזה. עד מתי? עד שדוקטור משה בלינסון אמר על זה ב-36 כשהחלו המאורעות, כתב מאמר, לא במקרה, בעיתון דבר כמובן, היה סגן עורך דבר, קרא לו עד מתי, ואמר עד שאויבינו, עד שאחרון בכל מחנות אויבינו יבין שאנחנו כאן לנצח, זהו טעם המערכה. אני מסתכל לזה פרספקטיבה היסטורית, החלק המלא של הכוס הוא החלק הנבנה במה שקרא ז'בוטינסקי על קיר הברזל, וקרא לזה טיפה אחרת משה בלינסון, נבנה. אין היום איום קיומי על מדינת ישראל של צבאות שנוכנים לפלוש הנה ולנסות לבצע את מה שהם לא הצליחו ב-48 או ב-67. אין מישהו שחושב שיכול להשמיד אותנו. כן חושבים שיתישו אותנו, טרור, רקטות, טילים. גם פה הבינו שאנחנו לא קורי עכביש ויש לנו מענה, גם מענה הגנתי, גם מענה התקפי. אבל בעיקר מייצרים הרתעה שמאפשרת לנו לדחות את הסבב הבא רחוק ככל האפשר, בלי אשליות, אבל לנצל את הזמן כדי להשקיע בדברים הנכונים, כדי להמשיך ולפתח את מדינתנו הקטנטונת. בהחלט דרך ארוכה, אבל לא במקרה קראתי לספר שפרסמתי ב-2008, דרך ארוכה קצרה. תודה רבה.